שהשינוי חייב להיות שינוי חברתי, לפני שהוא שינוי פוליטי. חייבים שהקשרים בין יהודים לערבים יהיו קשרים משמעותיים יותר. היום-יום יהיה קרוב יותר. יהיו אולי יותר בתי ספר משותפים. הסגרגציה המרחבית תהיה פחותה יותר. מי זה יכול להיות ברית או שיתוף פעולה? מי זה יכול לקום ברית או שיתוף פעולה אמיתי? כמובן, אולי תסכימו אותי, זה באמת תהליך עומק שמצריך עבודה לטווח ארוך. זו אחת הנקודות היותר בולטות שהייתה בדיון. נקודה שנייה שחופפת במידה רבה לנקודה הראשונה היא הצורך לפתוח את מה שנקרא במחוזותינו שיח 48 ולא להסתפק בשיח 67. שהשיחה בין היהודים והערבים תהיה שיחה יותר עמוקה, לא שיחה שמתחילה ומסתיימת על אזרחות ועל להכיר את הערבי כאיזשהו חיה אקזוטית במרחב המקומי, לדבר איתו על באמת על הנושאים האלה, להיות מוכנים לדבר על הכל. אני חושב שבזה, אתם מכירים את הנקודה הזאת, אלא נקודה שגם חזרה בדיון אצלנו. גישה יותר תועלתנית ופחות שואפת לתהליכי עומק, חושבת שצריך להציע selling points לרוב היהודי. מן הסתם הרוב היהודי הוא הרוב החזק היותר, המאזן הכוחות נוטה לאין שיעור לטובתו. אז צריך להציע לו selling points. ה-selling points הוא תהיה שברית פוטנציאלית, ברית פוליטית, אפשרית עם הרוב הערבי, תהיה כחומה בצורה בפני פשיזם, שיחלט גם היהודים, גם את השמאל וגם הערבים. גם זו דעה די רווחת במחוזותינו, והיא עלתה כנקודה בולטת בדיון הזה. יש אלה שיצאו חזון, מעין אמנה חברתית שנוכל לכתוב, בלי שינוי זהותי, לא בהכרח קור היתוך, אבל חזון. חזון שאני תרגמתי אותו כאן לאמנה חברתית, ואני מקווה שלא שגיתי בהבנה שלי. בואו נשב ונכתוב, זה יכול להיות חוקה, זה יכול להיות חזון, זה יכול להיות כל מסמך מכונן שאפשר להסכים עליו. ובסוף מירון, משתי מדינות מולדת אחת, גילוי נאות, אני חלק מהתנועה הזאת, הציע תפיסה שאומרת, מצטרף, צריך לדון בשיח 48, אמר שהיוזמה של שתי מדינות מולדת אחת, היא באמת היוזמה היחידה, אולי העיקרית, שדנה בזה ושפותחת את התיקים הזה, להבנה הזאת שצריך לדבר 48, מצטרפת ההבנה שאסור לנו לתחום את הסכסוך או את הברית שאנחנו בוחנים היום לישראל גופה, לישראל 48, אלא צריך להסתכל על הסכסוך בין הים לירדן, כטריטוריה אחת, כסכסוך אחת, ומשם לכרות בריתות שהם חוצים גבולות, ולא רק בתוך הזירה הפוליטית הישראלית. וזהו, אני מקווה שעשיתי את עבודת הסיכום נאמנה. שוב, תודה למארגנים, ותודה לכם. אני אספתי את התשובות שהיו במעגל B, שהיו בכמעט 30 איש, כולל את איימן שהיה מקשיב מאוד אקטיבי לדיבור, ואני שמח על ההזדמנות שבאמת בתוך המעגל הזה הייתה הזדמנות שאנחנו נשמע את חוכמת הרבים, למרות שלא הספקנו שכולנו נדבר, אני חושב שהספקנו לדעת ש30 אנשים שהיו שם מחויבים לחברה משותפת, חברה שוויונית, חברה שבאמת יכולה להסכים על העקרונות של היום הזה שאנחנו מדברים עליו. משהו בשוליים, ואני רוצה להגיד אותו, שאחד הדברים שבלטו גם בהתארגנות הזאת, שלא היה מספיק סטינג על מנת לאפשר את השיח המעמיק הזה, שהוא מאפשר לכל כך הרבה קולות להיות כאן. ושני הארגונים שהביאו בוא נגיד את הצבע למעגל שאנחנו היינו בו, שזה שתי מדינות מולדת אחת, לימור הייתה כאן, זאת אומרת הייתה במעגל, וגם שירי שהיא הביאה את ממש את הקצה השני של העיסוק הפוליטי הפסיכולוגי, הייתי אומר, של יום עצמאות יום נכבה, שזה מעלה לא רק את הנרטיב ואת העבר, אלא כל הרגש המצטרף לכל העניין הזה.
מה שאני רציתי להגיד, שבעצם אולי המעגל שלנו היה צבוע קצת ביתר איזה נאיביות, יותר מאשר עשייה פוליטית. ואני חושב שגם אנחנו זקוקים לקצת נאיביות בדרך לעשייה המשותפת הזאת. להאמין בדברים שהם לא כל כך מתכנים, אלא כן ללכת הדרך, ואני חושב שזה מה שהיה בתוך המעגל באופן, בבקראונד ולא בשיח בתוך המעגל. מה שכן ככה רשמתי וקלטתי, אחד הדברים שחשובים לשותפות הזאת זה עיקרון השוויון בחקיקה לפי החוק, זאת אומרת החוק, חקיקה שוויונית בתוך, זאת אומרת השותפות הזאת צריכה לשאוף לחקיקה שוויונית. שיהיה עיסוק פרקטי, זה לא להתעסק רק בעניינים הגדולים הדומיננטיים, אלא גם בתחומים שהם רלוונטיים לחיי האנשים היומיומיים. לא להשאיר את התחומים היומיומיים, אם זה כולל הריסת בתים או תעסוקה או חינוך, אלה דברים חשובים לגעת בהם וליצור את השותפות מסביב לדברים האלה. כל חזק אמר, לא סתם ליצור עוד משהו חדש, אלא להיות יצירתי ביצירת משהו חדש. ולהיות יצירתי ביצירת משהו חדש דורש קצת מה שנקרא רוחב לב, וזמן, ולא למהר ליצור שותפות רק סתם בשביל ליצור עוד משהו חדש. עיקרון השוויון מוחלט, מישהו דובר על זה בצור, אני חושב גם שיקף כמה קולות בתוך המעגל, הוא שותפות מלאה גם של הפלסטינים בארץ, ולהבטיח גם את הביטחון הקיומי של היהודים. זאת אומרת, זה כל, אני חושב שהיהודים מתביישים להגיד אותו, אבל הוא נמצא שם. זאת אומרת, כאילו זה דרישה שאנחנו נדע שאנחנו יכולים לסמוך עליכם ברגע הצרה, שאתם תעמדו לגונן עלינו ולהבטיח את הביטחון הקיומי שלנו בארץ הזאת. באותה מידה כמו השוויון המוחלט והשותפות של הפלסטינים בארץ הזאת. מישהו העלה לקדם את מעמד השפה הערבית אצל הדוברים היהודים, כולל אותי כרגע. היה קול מאוד חזק, מה שנקרא תשתיות, ליצור תשתיות, תשתיות של חינוך, תשתיות של תעסוקה, אלו מקומות מאוד רלוונטיים וחשובים לאנשים. לא לדלג על זה, השותפות הזאת צריכה לתת מענה לזה. היה קול מאוד חזק שאמר צריך לשכנע את השמאל הציוני שהוא ישתף את הערבים. זאת אומרת, זה להיות אקטיבי מהצד היהודי הציוני, שיראה בשותפות השותפות הזו, דבר חיוני. אנחנו די, גם עלה מה שאמירה מאוד חזקה, שהמצב הקיים הוא כרגע urgency, חירום. זאת אומרת, אי אפשר להסתכל על זה כמו איזה מניעה, תהליך מניעה, אלא עכשיו לפעול, צריך לפעול עכשיו. וכבר לשאלה השנייה, אני חושב מישהו נגע בזה, אני חושב שזה רמי שאמר שבוא נשמור על הקיים, אבל ליצור שותפות חזקה בין המשותפת ובין השמאל היהודי. לא לפרק, אלא ליצור את השותפות הזאת. תודה על ההקשבה שלכם. אנחנו קבוצה שלישית, ואנחנו דיברנו על ה... בעצם רצינו לבדוק ביחד איך אנחנו יכולים ליצור, להמשיך, לעבוד על שותפות ועבודה משותפת ביחד, לקדם ו... כמה שאפשר להגיע לשלום המיוחל. איזה קיצוניות. אז התחלנו בקבוצה שלנו לדבר על הדברים שדווקא מעכבים את ההגעה למקום הזה. הדברים הכי בסיסיים ובולטים שעלו בקבוצה שלנו זה החשש והבחד. שכביכול כל אחד מפחד מהצד השני בחוויה שלו. מצד היהודים זה בעיה מדובר בעצם על גדילה באווירה של ערבים בוקעים וערבים לא טובים, אפילו דובר על כך שהשפה שנשמעת, השפה הערבית היא שפה מפחידה, וקשה אפילו לקלוט אותה כשפה מפחידה. ומצד הערבים דובר על כך שקשה מאוד לנו, אני יכולה לדבר על עצמי גם כאימא, לצאת עם הילדים שלי ברחובות ולדבר ערבית, כשאני ברכבת מול כל היהודים, מתוך חשש של מה תהיה התגובה, הם ידעו שאני ערבייה שם. אז הפחד בעצם יכול לשתק ויכול לעכב ויכול למנוע את ההתקדמות שלנו בשותפות הזאת בפעילות. ודובר על כך עד כמה אנחנו יכולים באמת לשחרר את המקום הזה, לשחרר את הפחד ובאמת להרגיש יותר בנוח ובאמת להיות במטרה של עשייה, במטרה של נכונות לעשות את השינוי הזה.
עלו כמה וכמה רעיונות ככה להמשך השותפות. אחד הרעיונות שעלה בעצם זה שותפות, חכו, זה לא מה שאני כתבתי. בכל זאת, מה שאני זוכרת שאנחנו דיברנו באמת על קבוצות ועל מטרות משותפות. זאת אומרת, ברגע שיש מטרה משותפת לשתי הקבוצות ביחד, אז הפעילות ביחד היא יכולה באמת להיות מדהימה. זאת אומרת, אם יש משהו בעבודה, בצוות של עבודה, שרוצים ביחד להשיג משהו, אז פתאום השותפות קיימת. וכבר לא מסתכלים זה ערבי-יהודי, מסתכלים באמת שאנחנו צוות, עובדים ביחד, מנסים לגייס ולהשיג את מה שאנחנו צריכים לאותו רגע, כי זה משרת את כולנו. ואנחנו דיברנו על כך שאולי להרחיב פורומים כאלו, או מטרות משותפות בינינו, או למצוא מקומות שיש בהם מטרות משותפות, ואז אנחנו באמת נוכל לעבוד על זה, לקדם שותפות, אפילו בדיאלוג, אפילו במפגשים בינינו. דובר גם על עניין השפה, שפתאום היהודים קלטו שהם לא מדברים בערבית. יופי. אני חושב, ומה שעלה בקבוצה זה בעצם שכמה חשוב שהיהודים גם ילמדו את השפה. אפילו עלה באופן, ככה, לפחות אותי מאוד דרשים שמישהו יכל להגיד את זה, שכל הזמן גדלו כמו עם כובש שלא רצה ללמוד את השפה הזאת. כי בעצם שהם ילמדו את השפה שלנו, אנחנו לא צריכים את השפה שלהם. והיום התפיסה היא שונה, שאנחנו צריכים ללמוד את השפה שלהם בכדי שהם יתחברו אלינו, בכדי שיבינו שאנחנו כבר לא מהווים איום. ואנחנו רוצים אותם ביחד, ואנחנו מדברים באותה שפה שלהם. אז מבחינתי זו השקעה מאוד רצינית, וזה נראה לי צעד מאוד משמעותי להמשך עבודה משותפת ביחד. בנוסף, דיברנו גם על החינוך המשותף. אני וכמו מירב מגיעים מיד ביד. יש לי שני ילדים בבית ספר דו-לשוני ביד ביד, ואנחנו הבאנו את הדוגמה הזאת ואת העשייה הזאת המשותפת מלכתחילה, כביכול, ברגע שהילדים שלנו נכנסים לתוך כיתות ביחד ולומדים להכיר אחד את השני מהבסיס, מאז שהם ילדים קטנים, ולא מלמדים אותם לפחד אחד מהשני, אלא פשוט שהם שווים, שהם ביחד, שהם ילדים, אחד כמו השני, ואז הם גדלים במחשבה הזאת, זה יכול באמת לתת, בוא נגיד, השפעה עתידית מאוד חזקה לגבי המצב של השותפות והחיים כאן במדינה הזאת ביחד. נכון. ודיברנו גם על הזכויות. דובר בקבוצה שלנו שבעצם הזכויות הם לא שווים, והיהודים מקבלים זכויות הרבה יותר מהערבים, וברגע ש... דובר על המשטר גם, שבעצם כובש ומקשה על הערבים באמת להתקדם ולצמוח ולעשות עשייה משותפת שווה, וגם דובר על כך שהזכויות שלנו כערבים הם פחות, וברגע שהמשטר יכול לשחרר קצת ויכול להגיד, כן, הם אזרחים שווים ואנחנו רוצים לתת זכויות בשוויון מלא, אז גם העבודה תהיה יותר טובה, והערבים יפסיקו להרגיש שהם מקופחים, שהם קורבנות, שקשה להם, ואז באמת הם יעזו להתפתח ולהתקדם ולעשות עשייה משותפת, ואז אולי נוכל לראות הרבה יותר ערבים במפגשים כאלו. תודה לכם. מרחבא לג'מיע, סלאם עליכום. אני מחליף פה את המנחים, שזה היה סמר עטמנה מגבעת חביבה, וטולי פלינט מלוחמים לשלום. הערה לפני, לוחמים לשלום אפשרו לנו לקבל את החוות דעת או ההסתכלות של הפלסטינאים מהגדה על הנושא שמעסיק אותנו כאן ביום הזה, בשותפות הפלסטינית-יהודית בתוך ישראל. נצמדנו למטרה של השולחנות, וזה היה הניסיון להבין מה המכשולים ליוזמה שמועלית כאן, וגם מה הפתרונות או מה ההזדמנויות, איזה סוג פתרונות יכולים לקדם את היוזמה, ואני אציג קודם את המכשולים, אחר כך את הפתרונות שעלו. אני אעשה את זה ברצף. מכשולים. אין חיבור בשפה וחיבור לתרבות כבעיה עיקרית של החברה היהודית, אבל לא רק של החברה היהודית. אי אמון עמוק, נרטיבים שמאיימים על האחר, צריך להבין שהנרטיבים לא מתנגשים ושהם יכולים להכיל את האחר. מכשול גדול של פחד, שנאה, גזענות. ההיפרדות והפער נתפסים כיום כבר כדבר טבעי, כאילו זאת מציאות שאין בלתה. כלומר, מכשול גדול שרואה במצב הנוכחי כדבר הטבעי. האדנות היהודית, תפיסת אדוני הארץ, זה עלה מאוד חזק. היו גם כאלה שנתנו להם ממש שמות לאדונים האלה, גם בהקשרים מעמדיים, גם בהתייחסות אל המתנחלים וגם בהתייחסות אל הטייקונים. חשש נוסף היה מאובדן זהות והתבוללות
שוב פעם כחשש הדדי שהשותפות מאיימת לייצר. מכשולים שקשורים לעולם הסמלים, גם הציונות כמובן, דובר על זה כאן בתחילה, סמלים, דגלים, סוגיית הכיבוש, סוגיה מאוד מאוד רחבה שמהווה מכשול לכל שינוי מהותי, כל עוד הדבר נמשך. בורות, הדבר האחרון, בעיקר בורות של החברה היהודית לרצונות של החברה הערבית. עד כאן ביחס למכשולים. ביחס לפתרון, הדבר הראשון שעלה זה לראות את החיים המשותפים כדבר נורמליים. כלומר, נרמול החיים המשותפים והגברת התובנה שזה מה שקורה כאן. למרות שלכאורה באולם הזה יש רוב כל כך גדול של החברה היהודית, כשיוצאים למרחב הציבורי המשותף, לבתי החולים ולמולים למיניהם, ניתן לראות את החיים המשותפים שמה, והתובנה שהדבר הוא נורמלי, זו התובנה הפוכה לתפיסה של הטבעיות של ההפרדה. דבר שני, היה דרישה מהשמאל הציוני לנרמל את הדרישות של החברה הערבית, של הפוליטיקה הערבית, לתת לגיטימציה לשותפות פוליטית עם הפוליטיקאים הערבים, עם הרשימה הערבית, כלומר דרישה של, או תפקיד השמאל הציוני בלנרמל כלפי דעת הקהל את התביעות הפלסטיניות בתוך ישראל. נושא נוסף, הייתה אמירה אחרת שאומרת שבעצם לא צריך לפתח שום דבר חדש, הדברים כבר קורים, יש ארגונים שעושים הרבה מאוד עבודה, הארגונים האלה הם חשובים, לא צריך להמציא ארגון נוסף, בסך הכל צריך לתאם את העבודה המשותפת של הארגונים האלה. הלאה, ליצור התארגנות פוליטית למען הגברת התוכניות הממשלתיות לשוויון, כלומר יש אמירה שאומרת, גם הממשלה הנוכחית הימנית הזאת היא הקשה, פועלת כיום באמצעות 922 ועוד תוכניות, על מנת לפתח יותר את השוויון והעצמה של החברה הערבית, אבל מבחינת הממשלה הנוכחית, זה סוג של טרייד-אוף כדי להוריד את התביעות הלאומיות, והחובה שלנו היא להעצים את נושא השוויון, אבל להשתמש בזה כבסיס לתביעות הלאומיות של החברה הערבית, ולשותפות חוצה מסגרות בין החברה הערבית לחברה היהודית, להבין אינטרסים משותפים ולוותר על פריבילגיות של החברה הפריבילגית, היהודית מן הסתם, ונראה לי ש... ודבר אחרון, מתייחס לדברים שאמר פה פרופסור בלטמן בהתחלה, להבין שאנחנו נמצאים בשעת חירום, שדורשת מאיתנו לשנות את השיח. תודה רבה. למה לא מתקיימת שותפות? א', חוסר היכרות אמיתית, בגלל חיים נפרדים לחלוטין. מערכות חינוך נפרדות, מערכות מגורים נפרדות, הפרדה בין האוכלוסיות הישראליות עד עכשיו, גם ממשלתי וגם טבעי. ב', לא מבינים את חומרת המצב, לא מבינים את דרכי הפעולה של המחנה שכנגד, לא מכירים אותם, ובעיקר לא מכירים את התוכנית הגדולה, את הבסיס האינטלקטואלי שנבנה סביבה של המחנה שכנגד. ועד כמה זה דחוף ועד כמה זה חשוב. נאחזים בפחד במקום בסיכויים, וזהויות מפוצלות. הוזכרו גם כן, אפרופו הסרט הדוקומנטרי שהוקרן אתמול ב-YES DOCU, שמומלץ כמובן לכולם. איך לבנות שותפות פוליטית? היו בעצם כמה הצעות שפועלות בשני מישורים שהם אותו מישור, שהם מקבילים גם למעלה וגם למטה. ההצעה האחת הייתה בנייה של חזית התנגדות רחבה ככל האפשר. חזית התנגדות שדורשת פשרות, חזית התנגדות שיכולה לחבר קבוצות רבות ככל האפשר, סביב מצע גמיש, לא נוקשה, שיאפשר פעולה משותפת. חזית התנגדות שיכולה לשתף משאבים, לתת ייצוג שוויוני, ולאפשר סמלים תרבותיים לשני העמים במשותף, וליצור ככה מחנה שיוכל להחליף את השלטון. במקביל, פעולה מקומית.
פעולות מוניציפליות מקומיות, סביב אינטרסים משותפים ובעיקר צעדים מעשיים משותפים. העשייה מביאה לשותפות. התחברויות בין הארגונים הקטנים, שיתוף פעולה של ארגונים אזרחיים, מביאים לחיבור פוליטי ומחייבים את הגופים הגדולים הפוליטיים להתחבר גם ביניהם. אני הנחיתי את השולחן יחד עם המנכ״ל הפלסטיני של פורום המשפחות השכולות שהגיע לכאן מדהישה, מאזן פראג', הוא עוד פה. ואנחנו, המעגל שלנו לא עמד במשימה, זאת אומרת לא מצאנו פתרון. ועלו הרבה נושאים, אני אסכם את זה קצת במילים שלי, כי באמת זה קצת התפזר לכל הכיוונים וקצת חזרו על תמות שעלו בהרצאות של הבוקר, אבל בגדול היה כאן הדיבור על מה קורה בשטח, כאשר למרות כל הקולות הרעים והרוחות הרעות, בשטח קורים דברים טובים, בין אם במקומות העבודה, בין אם בקהילות, בין אם במועצות מקומיות, איפה שאנשים נאלצים לחיות ביחד, אפילו אם זה באוכלוסיות מוחלשות של נשים, מתגלה שותפות אמיתית, במקומות עבודה, בארגונים דו-לאומיים שפועלים על נושא של זכויות, בשטח דברים טובים קורים, וצריך כנראה להעצים את זה, ולשפוך לשם עוד ועוד זמן ותשומת לב ומשאבים, כדי שזה ייצא גם החוצה לכל מיני מרחבים אחרים. מצד שני, היה הרבה מאוד שיח סביב הזירה הפרלמנטרית, כאשר גם שם נאמרו כל מיני דברים בנושא מה תפקיד החברה הערבית, האם זה שיש 13 חברי כנסת, האם זה עוזר, כי האם מקומם בתוך הכנסת בכלל משמעותי, כאשר הם נמצאים למעשה מחוץ למעגלי ההחלטות כבר הרבה מאוד זמן, האם אין מקום להקים כוח משותף, לא, אין, כמו שאמרתי, אין תשובה לשאלה הזאת, הדיון עדיין הולך לכל הכיוונים, האם נכון לבנות עוצמה ערבית שבסוף כן תוכל להיות משמעותית מבחינה פרלמנטרית, או לייצר שוב איזשהו כוח משותף כמו שהיה בעבר ניסיונות. בתוך זה דובר כמובן גם על החולשה, גם ברמה האזרחית וגם ברמה הפרלמנטרית של כל השמאל, על זה שלמעשה ברמה האזרחית נעדר היום יותר ויותר מקומם של המוסדות שפעם היו מאוד דומיננטיים, גם בקביעת אידיאולוגיה, בהתוויית דרך אלטרנטיבית, שהם הולכים ונחלשים וכמעט לא נוכחים כבר במרחב הזה. ומפה אני לוקח את זה למקום שכולי, מקום האישי שלי, או בכלל למה אני בא לכנסים כאלה, או למה אני, מה אני מנחה פה, אם אני לא לוקח מהדבר הזה בסוף איזושהי אחריות אישית, כלומר איזשהו דבר שלמדתי ואני הולך להכניס לתוך העבודה שלי הציבורית או האישית. ואני חושב ששני דברים עלו כאן, שאני לוקח אותם לתפקיד שלי בפורום ארגוני השלום. אחד, שאנחנו כבר עושים בחצי שנה האחרונה, לנסות ליצור חיבור חזק יותר בין ארגוני השלום, שהם הארגונים עם הגמוניה יהודית מובהקת, שמנסים לדבר כל הזמן עם הצד הפלסטיני שנמצא מעבר לקו הירוק, לקחת אחריות שם לחיבור יותר טוב עם החברה הערבית שנמצאת בתוך שטח ישראל, רוצה שלום, והיא האנשים ואי אפשר לדבר על שלום בלעדיהם. כלומר, האחריות שלנו כארגונים, יותר ממאה ארגוני שלום, להיות בקשר גם עם החברה הזו, ווייס ורסה, ובאופן הדדי. והדבר השני הוא באמת סולידריות. זה עלה גם בדברים שאנשים אמרו, סולידריות גם ברמה הפרלמנטרית. כלומר, אותם חברי כנסת יהודים שיגלו מחויבות, גם ברמה של הרמת היד, לנושאים ערבים, לנושאים שהחברים הערבים מעלים, ולנושאים שעולים גם בחברה האזרחית. סולידריות הזאת למעשה, חברים, זה מה שהכנס הזה הוא כולו סביב הסולידריות. איפה אנחנו ביחד עובדים, איפה אנחנו ביחד מתגייסים למאבקים אחד של השני, היהודים של הערבים והערבים של היהודים. השינוי? לפני איזה שנה בערך, שתי בוגרות של בית ספר לרוקחות שאני מנהל בזמנו הייתי, אני פרופסור אגבאריה מאום אל-פחם מאוניברסיטת בן גוריון. אז שתי הרוקחות עברו דרך ואדי ערה
וראו אום אל-פחם, אמרו, או, זה הפרופסור שלנו פה, צלצלו אליי, אפשר ריאד, אתה באום אל-פחם? אמרתי, כן, בוא לשתות קפה. אמרו, טוב, בוא תיקח אותנו מהצומת. למה? איך מגיעים? אז אמרים, ישר, מסגד שמאלה, שמעו מסגד, אמרו, סליחה, סליחה, לא, אנחנו לא ניכנס. בסוף שלחתי להם לוקיישן, אמרתי, אתם רוצות לבוא, אני אשים קפה על האש, אם לא, אז לא צריך. אני לא אבוא לצומת לסוף אף אחד. אז הם באו עם טכיקרדיה קשה, רועדות, כאילו עברו את זה והגיעו לבית שלי, אחרי שנרגעו, לקחתי אותם לרוחה, חומוס, פול, כל מה שאתם אוהבים לראות בערבי היפה. ובסוף הם שאלו, והלכנו לגלריה, ראו שגם יש גלריה במלפחם, שיש אנשים במלפחם, יש עוני, יש מחנה פליטים, יש הכל במלפחם. אז בסוף היום רצו ללכת לשוק לקנות קצת ירקות. אז הן מסובבות, והן לוחשות אחת לשנייה, אומרת, תעזבי, אצלנו בארץ יותר זול. הגבול הפסיכולוגי הקיים הזה אנחנו צריכים לטשטש. צריכים, החומה הזו שקיימת, זה הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעבוד עליו. אני מסכים עם דוד. אנחנו כבר נכשלנו. הדור של ה-50 פלוס, אנחנו נכשלנו בזה. הנוער, הילדים שלי, הנכדים שלכם, עוד אין לי נכדים, בקרוב יהיה, עליהם אנחנו צריכים לעבוד. צריך להקים בנגב, ערקיב, 108 פעמים נהרסה לערקיב. 117 כפר, אולי עכשיו 118. אז איפה אנחנו, שני הצדדים, הערבים והיהודים עם המעשה הזה? אוקיי, היום, אז 118, כן, אז 118 אנחנו היום. אנחנו צריכים להקים תנועת נוער, ו10 שנים זה לא הרבה. להקים, לתבוא לאום אל-פחם, שאנשים יכירו אתכם, ישמעו מי זה השמאל הישראלי, שבמקום לשבת בשינקין, תבוא לאכול באום אל-פחם, בסכנין, בערבי. לשבת עם הדור החדש, תכירו אותם, אתם עדיין מכירים את אבא שלי, בוא אל הבניין, אני סליחה, אני לא מאשים אתכם, כן? אני מדבר בגדול. יש חלק שכן באים כל שבוע, יש חלק שאני מוכן לחלוק את הבית שלי איתם, כן? אבל תבוא שיראו אתכם, תדברו איתם. אחרי 70 שנה יש דור חדש במגזר הערבי. ואני כמובן החייל הראשון ומוכן להיות השהיד הראשון בשביל התקווה החדשה שלכם. תודה. אני רוצה לדבר על מה שקורה פה בחדר. ממוצע גיל פה בחדר ותסלחו לי. ודבר שני, השותפים הפלסטינים הערבים מתוך החברה הישראלית. איפה הם? זה שני דברים שלי אומרים זאת הבעיה. כנראה זאת אחת הבעיות המרכזיות, למה אנחנו לא מצליחים להרחיב. ולהוסיף את הנקודה שנידל אמר אותה, אני חושבת שמה שיכול לעזור לנו לקדם, זה לחזק את הרשימה המשותפת מצד אחד, ולהרחיב את השמאל, המחנה הדמוקרטי, מה שתקראו לו, שיפסיק להיות אליטה שמדברת רק עם עצמה, שיתחבר לאנשים, לפריפריה, לאנשים, ושיראה להם את הקשר. תודעה זה הקשר בין עוני לבין כיבוש. אפילו היום אמרתי את המילה כיבוש פה ואמרו לי, טוב, את לא רואה שזה כבר לא עובד, תתחילי להסתכל על מילה אחרת. גם מילה אחרת זה לא עובד, גם פתרון מדיני זה לא עובד. אני חושבת שאחת הבעיות פה בחדר הזה, שאנחנו לא מספיק כנים עם עצמנו במציאות הזאת. אני קצת מרגישה בבועה פה. וזה, בועה לא יכולה לעזור לנו להרחיב ולהשפיע ולהתקדם.